אפרת פירושו, אירוע, פרשנות, רגש, תגובה. בוא נגיד פנצ'ר, חס ושלום, בוא נלך על הצד הלא נעים. פנצ'ר ברכב, אירוע. מה הפרשנות שלך? השם לא אוהב אותי. זה הפרשנות שלו, קופץ לו, אתה רואה, למה השם עשה לי פנצ'ר? השם לא אוהב אותי. ואז בא הרגש, מה הרגש שיבוא אחר כך? כעס, עצב, מאוכזב. בן אדם עכשיו מאוכזב, אתה יודע, יש לו רמה בלב, הוא מאוכזב. מה התגובה שתבוא אחר כך? או צעקות, מילים לא יפות, או בכי, או כל תגובה אחרת. זה אירוע, פרשנות. אני רוצה שבסופו של דבר, החיים שלכם מלאים באירועים. מה אני צריך לעשות כדי שבסופו של דבר, התגובות שלכם והרגע שלכם יהיו טובים? מה אני צריך לשנות באפרט? את הפרשנות, אירוע, עבר תיאוריה. יש אחד שנותן פרשנות, שציות, מה עשית? כולם עוברים תיאוריה. ממילא, מה הרגע שלו? מדוכדך, לא שמח, הוא לא מרגיש איזה, והתגובה שלו תהיה, ממשיך כחיים שלו כרגיל. אדם אכל ארוחת בוקר, זה אירוע. מה הפרשנות שלו? So what? כמו הרבה אנשים לצערי הרב. So what? לצערי הרב, לצערי הרב, הרבה אנשים לא מעריכים את החיים שלהם, את הבריאות שלהם. קם בבוקר, אירוע. מה הפרשנות שלך לאירוע? קמת בבוקר, הסתבך שם הולד, מתנה או לא מתנה? מה אתה מחליט? אתה הבוס. אני לא יכול להגיד לך מה להחליט. מה הפרשנות שלך לחיים? אתה חי. מה הפרשנות שלך לזה שאתה חי? זה אירוע, שאתה חי, אתה חי זה אירוע. אירוע, זה נכון שהעולם שלנו הוא דינמי, ובחירות, וחופש, ועבודה, וללכת, ולהתחתן, ולהביא ילדים. ואתם צעירים, עדיין זה לא נגמר. אתם בתחילת החיים שלכם, חכו, תגיעו לגיל 70, תראו איזה חיים. החיים עוברים, הרבה אירועים בחיים. מה אתה אומר על החיים? מה הפרשנות שלך לחיים? מה הפרשנות שלך? פרשנות טובה או פרשנות רעה? איך אתם מפרשים את המתנה הזו שקדוש ברוך הוא נתן לכם חיים? טוב או לא טוב? יש בן אדם שהפרשנות שלו, טוב, נו, מה נעשה? כל עוד אנחנו פה, יאללה, נעבור אותה, נעביר אותה, זה הפרשנות שלו. מה יהיה הרגע שלו לזה? הרגע שלו יהיה גרוע ביותר. עצוב, בדיכאון, רע, לא טוב, לא מוצלח. אחים יקרים ואהובים שלי, הצלחתם במבחן. תראו איך בן אדם צובר ביטחון עצמי, ואיך בן אדם צובר חוסר ביטחון עצמי. איך בן אדם צובר ביטחון עצמי? הוא עשה פעולה טובה. איך, מה אנחנו עושים ילד? בוא ניקח ילד. ילד. איך אנחנו מעצימים את הביטחון העצמי של ילד? הילד חיבר שני בלגו, אחד לשני. יואו, גאון של אמא, כפרה עליך, ילד מתוק שלי. מי? זה גאון, אני אומר לך. איינשטיין פרייר לידו, תראה איזה ילד. או שהילד, אתה יודע, הילדה מתלבשת. איזה ילדה יפה, מכוערת, לא כל כך יפה, אבל האמא קופצת עליה, ילדה יפה, מתוקה, חמודה, איזה ממי, איזה בובי, איזה קוקי, איזה בובי. והשתבח שמולד. אז הילד יש לו אירוע, הילדה התלבשה. חשוב מאוד להחמיא, חשוב מאוד להחמיא. כל אדם בעולם, מחמאה, מה זה מחמאה? זה נותן לך פרשנות טובה על החיים, על האירוע. אני נותן לך פרשנות, באת לשיעור עכשיו, זה אירוע, נכון? מה הפרשנות שאתה נותן לאירוע? אני לא יודע, אבל אם אני אחמיא לך על זה, הפרשנות שלך תהיה טובה. ולכן יהיה לך הרגשה טובה. כל הכבוד שבאת לשיעור. וזה אמת. באת לשיעור, השקעת, אתה, בראשון איפה אתה גר? שערי תקווה. שערי תקווה. אז היה לך איזה 30 דקות נסיעה, כל הכבוד. נסעת, השקעת, באת לשיעור, באת ללמוד, באת להחכים. הלב שלך פתוח להקשיב, אתה מקשיב בשיעור. עשית מעשה גדול, אחי. הבנת? עזרתי לך עכשיו לשנות את הפרשנות שלך מ... אוקיי, so what, מה עשיתי? לא קרה כלום, לוואו, עשיתי משהו גדול. הרגש שיבוא לך אחר כך הוא רגש טוב, הוא רגש של שמחה, ואז אתה צובר ביטחון עצמי.